שלום וברכה לכל הצופים. בואו ונדבר על נושא האמון של האדם בעצמו. מהי האמונה של האדם, ומהו האמון של האדם בעצמו? בואו ונראה רעיון נהדר. הנה אנחנו מוצאים, כאשר יוסף נלקח מבית האסורים אל פרעה, מלך מצרים, כדי לפתור לו את החלום. אומר פרעה, יש לי חלום, תוכל לפתור אותו? אומר יוסף, אלוקים יענה את שלום פרעה, פותר לו את החלום. אבל יוסף לא רק פותר את החלום לפרעה, אלא מיד גם אומר לו, יהיה שנות שובע ושנות רעב, וכדאי משנות השובע כבר עכשיו. לא לחכות, עכשיו, עכשיו לדאוג. משנות השובע אל שנות הרעב, כעת לאגור, כעת לשמור, כעת לדאוג, כעת לחיות את הרעב. פרעה רואה את זה, שומע את זה, מתרשם, אומר, אתה האיש, אתה תהיה משנה למלך. למה? מה היכולת הגדולה כל כך והנעלת כל כך שהראה יוסף עד כדי כך שהוא ראוי להיות משנה למלך? אם הוא פתר את פתרון החלום, זה דבר גדול, זו יכולת אינטלקטואלית לכל היותר, אבל למה בגלל זה להפוך אותו משנה למלך? התשובה היא, אומרים רבותינו בעלי המוסר רעיון הדר בגלל שיוסף לא התעכב ולו רגע מיד כאשר הוא הבין שהולך להיות שנות שובה ולאחר מכן שנות רעב הוא לא חיכה, הוא לא מצמץ, הוא לא יחסיר פעימה, הוא לא מניד עפעף הוא מיד אומר כעת יש לחבס פתרון אם היה והאדם כבר בהווה חווה את העתיד הוא חווה את מה שלא מוחשי הוא חווה את מה שלא נראה. אם מה שלא מוחשי ומה שלא נראה כעת נראה בעיניים שלו, אמיתי, מוחשי, איזה הוא חכם? הרואה. זה מוחשי אצלו את הנולד. הוא לא רק מבין, הוא גם רואה. זה לא רק ייוולד בעתיד, זה נולד כעת. אם כן, האמונה היא היכולת של האדם לראות את הלא נראה ולהתייחס אליו כנראה וכמוחשים. אומר פרעה מלך מצרים, גינוני מלכות אני רואה ביוסף, כך מופיע בגמרא. מדוע גינוני מלכות אני רואה ביוסף? התשובה היא כי מהי מנהיגות? לתאר כמה רע היה בעבר, או לתאר כמה טוב היה בעבר? לתאר כמה רע בהווה, זוהי לא מנהיגות. אנחנו לא צריכים עוד אנשים שיתארו כמה רע היה, או כמה רע כעת, או כמה רע יהיה. אנחנו צריכים אנשים. שיודעים להגיד כמה טוב יכול להיות ולהוביל את האנשים אל מקום חדש. זוהי מנהיגות. מנהיגות היא להוביל אנשים למקום שהם לא האמינו שהם יכולים להיות שם. מנהיגות היא לראות מה שיכול להיות ולהוביל את האנשים לשם. מהו האמון של האדם בעצמו? היכולת לומר, אני מבחינה חברתית, אני מבחינה רוחנית, אני מבחינה כלכלית. כך אני כיום בהווה. אבל מי שאני, זה לא מי שאני. זה מה שאני היום, אבל לא מה שאהיה מחר. לא מה שאהיה מחרתיים. לא בן רגע יעשה השינוי, אבל בן רגע אני אחליט עכשיו אני עושה שינוי. לאיפה? למקום שאני מאמין שאני יכול להגיע. בהרבה מאוד מקרים יש לבני האדם פחדים. מה יהיה אם? ואם אני לא אצליח? ואם אני לא אתמודד? ואם אני לא אשיג? אבל מתי האדם מרגיש שהוא התפתח? מתי האדם מפתח את האישיות שלו? כאשר הוא מתגבר אל מעבר לפחדים? כאשר הוא עושה דברים שהוא לא האמין שהוא בכלל יכול לעשות אותם? בואו וניקח מעצמנו, לפני שנתיים, לפני ארבע שנים, היו לנו מעשים, התנהגויות, דברים שאמרנו, את זה אני בחיים לא יכול לעשות. לשם אני בחיים לא אוכל להגיע. זה לא, זה לא בשבילי, אין סיכוי. אבל הנה עברו שנתיים, ארבע, חמש, יותר או פחות, והגענו למקומות כולנו, שלא האמנו שנוכל להגיע לשם. זה בהיבט המשפחתי, זה בהיבט הכלכלי, זה בהיבט החברתי, כל אחד בתחומו. מה קרה? הייתה תקופה מסוימת בחיים, שהאמנו שזה הגבול. מבחינה חברתית אני לא יכול יותר, מבחינה כלכלית אין סיכוי. מבחינה רוחנית לא אני מוגבל, אני לא יכול עוד. מתי מגיעה ההתפתחות של האדם? כאשר הוא מגלה שהוא יותר ממה שהוא חשב. מתי האדם מרגיש מסופק? כאשר הוא מתגבר על הפחדים שלו. מה אמרו המרגלים? שאנחנו, בעיני הענקים שבארץ, אנחנו כחגבים, בעיניהם, בעיניים שלנו. היכן הייתה התלונה על המרגלים? אתם יותר ממה שאתם חושבים. נראה לכם כעת שהארץ היא אתגר קשה מדי. מכיוון שאתם מכירים את מי שאתם היום, לא את מי שאתם יכולים להיות. האמון של האדם, האמונה של האדם, זו היכולת של האדם להנהיג את עצמו ולהוביל את עצמו למקום שהוא מעבר למחסום הפחד, מעבר לגבול שהוא חשב שבלתי אפשרי לעבור אותו. ככל שאדם חוצה את הגבולות, עובר את מחסום הפחד, אז מרגיש האדם שהוא מסופק יותר, נעלה יותר, אז הוא מגלה לא את מי שהוא היה, אלא את מי שהוא יכול להיות. שלא יאמר האדם, זה אני. אין זה אני. אני, זה לא מי שאני. אני זה מי שאני יכול להיות. ומי אני יכול להיות? אני לא יודע מי אני יכול להיות. אני כל יום, כל תקופה, כל זמן, מתקדם עוד תחנה. אני לא מחפש את עצמי, אני מחפש מה אני יכול להיות. מי שמחפש את עצמו יותר מדי, הוא מגביל את עצמו. זה אני. זה אני? זה לא אני, כי אני הוא לא מוגבל. האני כל פעם מגיע להישגים ותוצאות, תחנות חדשות בחיים. המסע לא נגמר, תמיד בתהליך. היום מבחינה חברתית, מבחינה כלכלית, מבחינה רוחנית, מבחינה משפחתית, אבל זו לא נקודה אחרונה. זו לא תחנה אחרונה. תמיד בתהליך. אם כן, בואו נסכם. האמון של האדם בעצמו זו היכולת שלו להאמין שהיום הוא רק מישהו היום. אבל מחר ומחרותיים... ובעוד זמן מסוים הוא יוכל להיות יותר ממה שהוא מכיר את עצמו היום. האמונה של האדם, היכולת לראות את מה שלא מוחשי ומה שלא נראה, ולהתייחס לזה כמציאות קיימת, ולנוע לקראת אותה מציאות שכעת היא רק בעתיד, וליצור גשר בין המצוי, ההווה, לבין הרצוי, העתיד. זוהי האמונה של האדם בעצמו, האמון של עצמו. ביכולות שלו. היו ברוכים.